כאחד שלפחות לא בא להסביר כישלון של 4 שנים, אז לפחות אני מקווה שהדברים שלי יהיו אמינים עליכם, שאני לא בא להסביר את כישלון הקדנציה של כחלון ושלי במשרד התקשורת, אלא אני בא להסביר שלמרות ההצלחה החד פעמית, לא ניתן יהיה לחזור ולשחזר הצלחות כאלה, בגלל סיבות מגוונות, ובחלקן הן שמי שרוצה לקבוע או צריך לקבוע, או אתם חושבים שהוא הקובע בנושאים של מדיניות, הוא לא מי שאתם חושבים, אלא הצד שקרוי יועץ משפטי. ולכן יש...